알아서 하세요. אני מתן, בן 33, בעלה של סיוון, ועוזר לה בכל הפן הכלכלי בעסק. אנחנו הגענו לקרישים כדי לפנק ולהתפנק ולגרום לכל האוהבים שלכם רק אושר ושמחה ואהבה. יש לי חזון מאוד מאוד ברור, אני יודעת בדיוק מה אני רוצה, אני יודעת לאן העסק הזה יכול להתפתח ולהגיע, זה עסק שתמיד צריך אותו. שלום. שלום. נעים מאוד, שמי סיוון, אשת מכירות, שחקנית ובעלת העסק מתנה בהפתעה. בשיחה שלי. שלום, נעים מאוד, אני מתן, בעלה של סיוון, ואני עוזר לה בכל הפן הכלכלי בעסק. אז בעצם מאז ומתמיד, אני הייתי זו שאחראית על כל ההפקות אירועים, בין אם זה במשפחה או החברים. ותמיד הייתה עולה השאלה הבאה, למה את לא עושה עם זה משהו? זה כזה מתאים לך, את חייבת לעשות עם זה משהו, את חייבת לפתוח עסק של זה. ואני תמיד הייתי עונה שזה לגמרי חלום, אבל זה לא משהו שעומד לקרות עכשיו. עד שהגיעה הקורונה. באפריל האחרון ילדתי את אהבת חיי הראל. מתן, שמגיע מתחום האירועים, הפסיק לעבוד, ואז הבנתי שיש לנו שתי אפשרויות. אפשרות אחת, להיכנס לחובות ולמינוסים שלא היינו יכולים לצאת מהם, ואפשרות שנייה, זה לעשות משהו בקשר לזה. וככה זה קרה, מתנה בהפתעה נולדה. בעצם מתנה בהפתעה כשמה קני, היא כאן כדי להפתיע ולרגש את כל האוהבים ואת כל היקרים שלכם. ובואו אני אראה לכם טיפה איך זה עובד. יש לי מארזי ענק, יש לנו פה כדורים פורחים, יש מארזים מיוחדים שמותאמים בהתאמה אישית בצורה הכי ייחודית שיכולה להיות. יש פה קופסה שעל פניו היא נראית קופסה רגילה. תראה, זה נדיר. אבל כשפותחים אותה... היי יסמין, היי דובי, היי זוהר, היי אמיר, היי אורן. אז זו בעצם הקופסה המרגשת שלי. ממש פה, כל אחד יכול להקליט לאוהבים שלו ברכה מרגשת, שאליה אני מוסיפה בעצם סרט שערוך בצורה מקצועית. וזו לגמרי עוד ערך שבה אפשר להפתיע ולרגש את היקרים שלכם. אני חייבת להגיד, מהרגע שהעסק הזה נפתח, לא הפסקתי לקבל תגובות והזמנות סופר סופר מרגשות שלא מובנות מאליו. רוב הלקוחות שלי הם לקוחות חוזרים או לקוחות שהגיעו מפה לאוזן, וכל זה מבלי שעד היום יצא לי להשקיע בשיווק. הסיבה שאני פה זה כי אני רוצה להגדיל את העסק שלי. אני רוצה שכל אחד, גם בארץ וגם בחול, שיצא לי כבר לעבוד עם חול, לא יהיה מצב שהוא לא יכיר את מתנה בהפתעה. לשם כך, מה שאני מבקשת מכם זה 300,000 שקלים בתמורה ל-15%. תודה רבה. סיוון, מה שונה במיזם הזה ממיזמים אחרים של מתנות? אני מגיעה עם מדיניות מאוד מאוד ברורה של דברים שאני אוהבת ויודעת לעשות. אני לא מפחדת מאתגרים. סתם לצורך העניין, אני מישהו יבוא ויגיד לי שהוא מבקש מארז שהוא עשוי כולו מאיזשהו חטיף או איזשהו שוקולד שהוא מאוד מאוד אוהב, אני ידע לייצר את המארז הזה. כל מארז שפה הוא מותאם אישית. אין מארז שחוזר על עצמו. זה משהו שמאוד מאוד חשוב לי. אגב, גם כשמדובר בעסקים ואני עובדת עם בעלי עסקים, עדיין כשמדובר בכמות גדולה של עובדים, יהיה לי מאוד מאוד חשוב להכניס את האלמנט האישי. אם זה אישי, אם לכל אחד את עושה משהו אישי, זה לא יכול להפוך לרשת גדולה. זה תלוי בזמן הפנוי שיש לכם. איך תפכי את זה למשהו גדול? אני חושבת שזה דווקא יכול להפוך לרשת מאוד גדולה, גם בארץ וגם בחול, כי אני יודעת לשכפל את עצמי. את מה שאני עושה, אני יכולה ללמד כל אחד אחר לעשות, ועדיין לשמור על הפן האישי והייחודי. איזה יפי עונה. הם אלופים פשוט. היא עסק שלה בעל פה, והיא כבשה אותי מחדש. הבלון הזה של השלוש מוכרים בזרפור הוא בדיוק את זה. הקופסה עם המסך הקטן בפנים יש באלי אקספרס. נכון, אבל הסיבה שבעצם אני מצליחה, כי אני מביאה משהו אחר ומשהו ייחודי. סבבה, בואי נדבר על ההצלחה. כמה מחירות היו עוד היום? היא מאוגוסט התחילה לעבוד עד דצמבר, היא מכרה לבד, עשתה הכל ב-74,000 שקלים. אוקיי. השנה, מתחילת השנה עד אתמול בעצם, שעשינו את הבדיקה, היא עמדה על 67,000 שקלים. מדהים. מחירות שהיא עושה הכל לבד מהבית. כן, שוב, בתור אחר, אל תתבלבלו, אני חושב שמה שאתם עושים זה מדהים, וזה הרבה יותר טוב מאשר להיכנע לקורונה, וכל הכבוד לכם, מעריץ אנשים כמוכם. יש לי הרגשה טובה, אני מאמינה. אני חושב שזה אחלה עסק של לייפסטייל, אבל באמת אני לא רואה פה משהו שאין ב-100 מקומות אחרים בגוגל. נורא בא לי שיהיה איכות, כי נורא בא לי עליכם. אז אני אשמח לענות לך, בכל מארז אני מכניסה את עצמי. ומה הכוונה? אני אראה לכם פה עוד הפתעה קטנה. ברשותך, דובי, אני אעביר את זה אליך. בטח. אל תבעלו, זה מתפוצץ. למה דובי תמיד מקבל את הדברים? הכי קרוב לבמה. אבל מאחר שואל, תפתוח או לא? כן, בוודאי. אני לעולם לא ראיתי מישהו שמכין אותה. תרזיק אותה ככה. כל תמונה פה בעצם נפתחת לעוד תמונה.
בבושקה. אוי, איזה מפסיד. אה, מגניב. עכשיו תיזהר, כי בסוף זה באמת מפוצץ. אז זה רגע. זה יצא משם. כל תמונה אתם יכולים להסתכל, אני מכניסה באמת את הפן האישי. היא עושה מהלב ומשקיעה מהנשמה כדי שמי שמקבל את זה יהיה מאושר. כמה זמן לקח לך לעשות את זה? יש פה השקעה אדירה. האם תפתחו את התמונות, אתם תוכלו גם לראות שכל תמונה נפתחת, יש שם מראה, יש שם עוד תמונה ועוד תמונה ועוד תמונה, שזה מסוג הדברים שדיברתי. זה ממש יצירת אמנות. אני יכולה... אז כמה זמן לוקח לעשות את זה? את הקופסה הזאת ספציפית לקח לי לעשות בסביבות השלוש שעות. אני יכולה להגיד לכם שיום אני מחזיקה בכל הכובעים של החברה, והגעתי למספרים מאוד גבוהים. קופסה כזאת יכולה להתחיל ב-320 שקלים, וזה ככל שיש יותר תמונות, מן הסתם ההשקעה גדלה, וזה יכול לעלות. אין לי צל של ספק שברגע שאני אביא עובדים תחתיי והם יעשו את מה שאני עושה, העסק הזה רק יכול לפרוח ולסגשג. אני יכולה לספר לכם שאני הכשרתי את מתן לעשות את כל עניין הבלונים, והיום הוא עושה את זה טוב ממני. בסופו של יום זה הכל בעניין, באמת עניין של הכשרה ואיך לעשות את זה. הלכתי לבנק לבקש הלוואה בנקאית או חוץ בנקאית? לא, אבל הפעם האחרונה שהייתי בבנק זה באמת היה להפוך את החשבון הזה לחשבון עסקי, הסיבה שבאתי אליכם. מבחינתי אני יודעת שאני לא הולכת רק להשתמש בעזרת השם בהשקעה שלכם, אלא במי שאתם ומה שאתם יכולים להיות עבורי. אני מסתכלת עליכם, אני עוקבת אחריכם, אתם אנשים עם המון חוכמת חיים, אנשים עם ניסיון, כל אחד בתחומו. אז בואי נדבר עם המספרים, ממש בא לי להשקיע בכם, זה מקסים ואני אוהב את המוטיבציה שלכם והכל. זה יהיה לי לכבוד. גם לי, אבל אנחנו עוד לא שם, אז מה אתם חוזים שיהיו ההכנסות שלכם השנה? מה השנה הבאה? איך זה יגדל? כמה עובדים? בואו נתחיל לפתח את זה בצד הכלכלי, פחות הצד התמונתי. הרצון הוא להביא עוד שלושה עובדים, שני עובדים, סיוון תעבוד ולאיש מחירות. אוקיי. להגדיל את המחירות, כי סיוון עד עכשיו עושה את הכל לבד, נטו מפה לאוזן, היא אפילו לא מתעסקת יותר מדי בשיווק. יש לכם תוכנית עסקית של... כן, בוודאי. אוקיי, 2021, כמה הכנסות, כמה הוצאות, ואותו דבר ל-22? ב-2021 אנחנו נגיע לסביבות ה-600,000 שקל, 700,000 שקל, עם הוצאות, אין כרגע הוצאות יותר מדי גדולות. ארבעה עובדים. זהו, שזה דבר שאנחנו עוד לא הגענו לשם, כי אפילו בדרישות תקציב אנחנו עדיין לא רוצים. אנחנו, הרעיון הוא, כמו שאמרתי, עד סוף השנה, שני עובדים חוץ ממנה, ולהגיע למחזור של מיליון שקלים. כפי שאמרתי, אני מעריץ אנשים כמוכם שמנצלים את המשבר להפוך להזדמנות, וזה מדהים מה שאתם עושים פה. כן, יש לזה הרבה תחרות, אבל עם הנשמה שלכם אתם יכולים להצליח. נורא בא לי להשקיע בזה, אבל א', אתם לא בשבילים עם מספרים, אין לכם את המספרים לתת, ובית אני חושב שאם אני אשקיע עם האופי שלי, אני אפגע בחוויה שלכם, שהיא חוויה מעבר לפיננסית. זה מרגיש לי כאילו אני אכנס איפשהו לזוגיות שלכם, כי אם אני הייתי נכנס לזה, אני רוצה להפוך את זה לעזר פוריו הבא. אבל זה יגמור את מה שאתם מנסים לעשות ואת הלייפסטייל שלכם, ואני חושב שזה מתכון בטוח למשברים, ולכן אני בחוץ, אבל הלוואי משהו אחר פה ייקח את זה, כי אתם באמת מקסימים. תודה. תודה. כל הכבוד לך. אני רוצה להגיד משהו. קודם כל, זוהר לא מתאים לזה, לא בלי קשר לזה. פשוט אתם בעניין של סמכות, והוא בעניין של אחירת סמכות. אז יש היעדר אלימה מוחלטת. חבל שלא הבאתם איזה גרביים, הוא היה נכנס פנימה, הוא אוהב גרביים. אם היה גרביים... שחיקו ביניהם, אבל... אם היה גרביים, הייתי מולה. אני אגיד לכם, תראו... חשבתי על זה לשים גרביים. האמת, זה יכול להיות מעניין. בשנת 2012 השקעתי בחברה שנקראת The Books, כמו בוקה של פרחים. והרעיון שלהם היה להתחרות עם 1-800 Flowers, שבישראל קוראים לזה Zer for You, או כל זה. החברה עד היום בסוג של סטגנציה. עבר כמעט עשור, מאז שנתתי להם $500,000. ואחד הלקחים שלקחתי מזה, שהסתכלתי על זה, זה שיש המון המון מתחרים בעולם הזה של סמכות. בין אם זה חברות הפרחים, חברות המתנות וכדומה, ולכן אני בחוץ. תודה רבה. קודם כל, אני חושב שמה שאת עושה זה מקסים, ורואים מהאיכות שאת נותנת את הלב. זה לא עסק בשבילי שהוא מספיק אוטומטי, הוא מספיק טכנולוגי. אני מודה, אני אוהב דברים יותר טכנולוגיים, ולכן אני מצטער, אבל אני אצטרך להיות בחוץ. תודה. אם יש לכם אפשרות ללכת לבנק או לקבל מימון, או להתגלגל עם המחזור שאתם מכניסים, אני חושב שזו אופציה שהיא נכונה עבורכם, זה יותר עסק שתומך בכם, ופחות עסק שמזמין השקעות הון סיכון ומשקיעים כמונו, אני בחוץ. תודה. תודה רבה. סיוון ומתן, אני באמת חושב שיש לכם מה שנקרא עסק עם נשמה מאוד מאוד גדולה, אמונה מאוד גדולה, וגם יש לכם על מה להסתמך. איך הם מחמיאים להם? מזה נכון, מגיע להם מזה. אבל אני חושב שמה שאת אמרת ככה, בין השיטים, בין המילים, אמרת שבעצם את רוצה שמישהו יבוא ויקח אתכם ויחבר אתכם יותר. זאת אומרת, זה לא ה-300,000 שקל. זה גם, זה בעיקר ה-300,000 שקל. אבל זה הקשרים. אני פשוט לא חשבתי, אני לא רואה כל כך לאיפה ומה אני מחבר אתכם, לדעתי אין לי כל כך value. בנושא הזה, לכן אני בחוץ, אני מאחל לכם בהצלחה. תודה רבה. שיהיה בהצלחה. תודה רבה. אנחנו לגמרי מודים לכם על הזכות. תודה רבה. תודה. תודה.
מוציאים. כן, מוציאים לגמרי. איזה כבר זה שהיה. אני חושב שמה שהם עשו מדהים, ואני גם יכול לראות איך הם מגלגלים בעסק הזה מאות אלפי שקלים בשנה, או אפילו אולי כמה מיליונים. אני לקחתי את כל מה שהם אמרו לי, ואני הולכת ליישם את זה. המחמאות שלהם והפרגון שלהם לגמרי היו שווים הכל. האמת, כאב הלב לא לתת להם כסף. נכון. כי הם חבר'ה נפלאים, ובאמת הם הדוגמה של מה היזמות.